לכולם. בסרטון הבא אני רוצה להראות לכם איך פותרים את בעיית ההשלמה האוטומטית של Visual Studio, שקורית לחלק מכם. אז קודם כל, איך אני יודע אם זה משלים לי אוטומטית את הפקודות או לא? אני פשוט אנסה לכתוב כאן איזושהי פקודה די בסיסית, שנקראת Game Object. כמו שאתם רואים, אני כותב Game Object, והוא לא משלים לי שום דבר. לא רק שהוא לא משלים לי, הוא גם לא מתקן אותי, הוא לא אומר לי האם זה, כתבתי את זה כמו שצריך או לא. ככה שגם אם כתבתי Game Object בצורה כזאת שזה לא תקין, הייתי צריך לכתוב עם G גדולה ו-O גדולה, הוא עדיין לא כותב לי שיש פה שגיאה. אוקיי, דבר נוסף, למשל אם אני כותב למעלה Using Unity Engine, הוא גם לא משלים לי את ה-Unity Engine, אני יכול לכתוב ככה Unity Engine עם E קטנה, שזה לא תקין, והוא לא כותב לי שיש שגיאה. אוקיי, אז גם הוא לא משלים אותי וגם לא כותב לי שיש שגיאה, ולכן זה נורא נורא קשה לעבוד ככה בלי השלמה אוטומטית. אז איך פותרים את זה? אני אראה לכם כמה שיטות, אחת מהן בטוח תצליח. שיטה ראשונה והכי פשוטה, אני יוצא מהוויז'ואל סטודיו וחוזר ליוניטי, ואני הולך למעלה ל-Edit, Preferences. אני בוחר בתפריט ב-External Tools, ושימו לב, אצלי מופיע Open by File Extension. נלחץ כאן על הרשימה, צריך להופיע כאן Visual Studio 2019 Community. אם מופיע לכם משהו אחר, תשנו פשוט ל-Visual Studio 2019 Community, ותמתינו כמה שניות שזה יתעדכן, הנה זה יתעדכן, ואם זה לא מופיע לכם בכלל ברשימה, Visual Studio 2019, זה אומר שצריך להתקין אותו שוב, ואני מיד אראה לכם איך מתקינים, אבל רק נעשה בדיקה ונראה באמת מה קורה אחרי ששיניתי. אחרי ששיניתי, אני נכנס שוב לאותו סקריפט בדיוק, ועכשיו אני אבדוק עוד פעם את הפקודות, האם זה משלים או לא. אז אני כותב פה Game, ושימו לב, הוא כבר משלים לי את ה-Game Object. בצורה כזאת, ככה אני יודע בדיוק, אותיות גדולות קטנות, כמו שצריך. למעלה, אם אני אכתוב עכשיו Using Unity Engine, הוא גם ישלים לי את זה. ואז אני יכול לעשות נקודה UI. ואם בטעות אני עדיין עושה כאן שגיאה, אם הפעם אני אכתוב כאן עם E קטנה, אז הוא יקיף לי את זה בשורה אדומה, שאומרת שיש לי שגיאת כתיב, הוא אפילו אומר לי איך אני יכול לתקן אותה, Show Potential Fixes, והוא אומר לי פשוט תחליף את זה ל-Unity Engine עם E גדולה. אוקיי, אז ככה בעצם הרבה הרבה יותר קל לעבוד עם Visual Studio, אז אם זה פתר לכם את זה מעולה, מי שלא הופיע לו ברשימה את ה-Visual Studio 2019, או שהוא בחר את זה ועדיין זה לא פתר לו, שני דברים שצריך לבדוק. דבר ראשון, הולכים ל-Tools, Get Tools and Features, yes, אוקיי, אני מופיע לכם הודעה. בחלון שנפתח, אתם צריכים לוודא האם מסומן כאן ב-VC-Sharp Unity, עוד מעט נראה איפה זה. אני יורד קצת למטה, הנה, Game Development with Unity. הדבר הזה חייב להיות מסומן ב-V. אם זה לא מסומן ב-V, תסמנו אותו ב-V, ואז תעשו כאן Modify. פשוט זה יתקין לכם את זה, את התוסף מחדש, ואחרי זה זה אמור לעבוד. אם עדיין זה לא עובד לכם, מה שצריך לעשות זה להתקין את ה-Visual Studio מחדש, דרך ה-Unity. איך עושים את זה? הולכים ל-Unity Hub. איפה מופיע לי? Unity Hub, הנה, זה ה-Unity Hub שלי, לא ל-Unity, אלא ל-Unity Hub, שזה בעצם התוכנה שבתוכה מופיעים כל הפרויקטים. אני הולך ל-Installs. זה הגרסה שכרגע אני עובד איתה. מה שצריך לוודא, ללכת פה לשלושת הנקודות האלה, Add Moodles, ולסמן ב-V את Visual Studio Community 2019. ועד לעשות Next. גם אם זה מסומן לכם, עדיין, תעשו שוב את ההתקנה. Next עד הסוף, עד שזה מסיים את כל התהליך. כשזה מסיים את כל התהליך, אתם פשוט תראו שהשורה הכחולה פה הסתיימה. אחרי שזה מסיים הכל, פשוט אפילו שוב את הפרויקט, עוד פעם תיכנסו ל-Unity, עוד פעם תבדקו, לפני שאתם פותחים את הסקריפט, תבדקו בתפריט שמסומן פה ב-External Tools Visual Studio 2019 Community, ורק אם זה מסומן פה ברשימה, אז תיכנסו לסקריפט ותבדקו האם ההשלמה האוטומטית עובדת, זה אמור לעבוד לכם. אם עשיתם ההתקנה מחדש, כמו שהראיתי, וכתבתם את זה ברשימה, אז זה כן אמור לעבוד לכם ולהשלים לכם אוטומטית את הפקודות. ואם עדיין זה לא עובד, פשוט תיכנסו למפגש אונליין ותראו לי. זהו בינתיים, ביי לכולם.